היי חברים, עוד תוכנית של ישראל בידור מתחילה, והיום, מה משותף בעברם של נועה קירל ובנאל תבורי? אתם תהיו בהלם. וגם, אחרי שחשפנו את נבחרי השנה שלנו, נחשפים גם ההימורים מאחורי הקלעים. פתיח ומתחילים. חברים, כיף שהצטרפתם לתוכנית הראשונה שלנו לשנת 2020. השנה בבלי נדר, מי שיקח אחריות על מה שדוד לובש. ושלום גם לג'ורדי, ג'ורדלי שוויזל, את מנצנצת, שלא הייתה פה ים בזמן, איפה היית, איפה הלכת, איך היה בסילבסטר? תראה, היה מהמם, אבל בגדול כל החגיגות האלה לשנה החדשה, בלון עם שמפניות, אני לא מבינה אותה. לא הבנתי את המרמור, מה, לא היה לך עם מי להתנשק בחצות? קודם כל, מה קשור? פשוט לא הבנתי מה האיבנט. סיבה למסיבה, פשוט תרימו לי עוד יום הולדת, אני לא אתנגד. מה אתם עכשיו ממציאים לי? אני אציע את זה למארגנים, רק תרגי, אבל תספרי לצופים שלנו בינתיים מה גללת ומצאת לנו היום. אז זהו, יש לי פה מרמור, כי אני ראיתי שנועה נועה לכהן כבר גללה, אז אני ברשותך הבאתי משהו אחר, ולא פחות מסקרן היום, שים לב מצד הסלבס שלא עברו אודישן בתוכניות ריאליטי. וואו, זה יהיה מהמם, אבל לפני זה אני רק רוצה לספר לצופים שלנו משהו פשוט אימאלה ואבאלה. אנחנו מחלקים 3 כרטיסים זוגים למופע הענק והשנתי של עדן בן זקן, בהיכל מנורת תל אביב. מדהים, אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לערוץ שלנו ולכתוב לנו בתגובות למה דווקא לכם הגיע לזכות, נכון? בול, אז איפה היינו ירדן? אוקיי, אז ככה דוד, האם ידעת שהזמרת אולי הכי מצליחה בארץ לא עברה אודישן ראשון בכוכב נולד? מי הכוכבת? ומה זה כוכב נולד? כן, שכחתי שנולדת לפני איזה דור. מה שהיה לפני הכוכב הבא? אתה זוכר את זה? בכל מקרה, הכוכבת היא לא אחרת מאשר עדן בן זקן, שהרגע חילקת כרטיסים למופע שלה. ביי, נו. שים לב, תפסנו בדיוק 2 שניות שלה ברגע סגירת הנבחרות, חוזרת להורים שלה בוכייה ועצובה. אופ, ראית? יואו, בונה, אני באלה, בת כמה היא שם? 18, זה צולם סך הכל שלה לפני שהיא פרצה באקס פקטור והפסידה לרוז פוסטנסן. עצוב, אבל יש לי הרגשה שהמקום השני לא כל כך עצוב, איתנה. לגמרי. טוב, רוצה לשמוע מי עוד נכנס למצד? יאללה, דברי אלינו. אז ככה, אם אנחנו כבר בענייני כוכב נולד, שים לב לזמר האנונימי הבא שנבחן, יחד עם אחיו דניאל, וגם הוא לא עבר. די, אני בהלם, בנאל תבורי, איך הם מעבירו אותו? תקשיב, הייתי מעבירה אותו בכיף ועושה איתו צמד, ג'ורדי ובנאל. חבל שכבר יש כזה ירדן. אגב, שימי תבורי, אבא של בנאל ליווה אותו לאודישן ואמר למצלמות שנראה לו שזה לא יעבור. די, ככה הוא אמר? תקשיב, צחוק בצד, זה בהחלט צורם. אני בהלם, אבל קצת, היום כידוע הם כמעט ולא בקשר. טוב, לא ששאלת, אבל בנאל בן 17 וחצי נבחן פה לעונה השביעית של כוכב נולד, אותה עונה של רוני דלומי ועומר אדם. ששיקר שהוא בן 16, למרות שהוא היה רק בן 15. נכון, טוב, אבל לפי הזיפים הוא גם יכל להגיד שהוא בן 17. בן 30. אבל לפני שהזכרת את הגיל של עומר, כי שים לב מה השופט אוחובסקי אומר לבנאל. אתה צעיר, וזה ניכר בשירתך. בשירתך אינה בשלה עדיין. יש לך קול מאוד יפה, וזה רק לרגעים. פתאום מפריע להם שהוא צעיר, אה? הוא בן 15, אבל בנאל צעיר להם מדי, בושה. בושה, אז וואי, תקשיבי, זה ענק ברמות. טוב, עוד לא עברו אודישן עם נועה קירל, שחשפה שהיא לא התקבלה לבית הספר למוזיקה. אלם. אבל איך נאמר דוד הצליחה בכל זאת, וגם תהפוך בעונה הקרובה לשופט בתוכנית, שפו. די, נו, זה אומר שאם היא הייתה עוברת, היא הייתה מתחרה באותה עונה עם עדי ביטי? בול, אהבתי שאתה מרוכז. וואו, אני מבין שגם את הבאת לנו פה את האודישן הראשון שאי פעם. נכון. של כוכב הרשת והפסטיגל אורל צברי. לגמרי, אמת למיטה. איך מצאת את זה? קודם כל, אורל צברי, אתה עלה, ומסתבר שהוא לא עושה חיקויים משלשום, תראה אותו כאן, רק בן 17 וחצי, שר לשופטת כוכב נולד מרגול, חיקוי של מרגול. אני חייב לראות. אודיאלי, יהיה בסלי ובבשר, אודיאלי, יהיה לי קצת ממה שחסר, למה לא, תגיד לי לא. יואו, קליטית מרגול, בוא נעורה לנס. לגמרי, והוא ממשיך עם חיקויים של עומר אדם וליאורנה, כי סביב קיצור, הוא לא עבר. טוב, ג'ורדי, תודה רבה לך על תחקיר האודישנים המרתק הזה, ועכשיו בואי נלך לפגוש את קבינט הלרלרנים הצהובים שלנו בפעם הראשונה השנה. מה, ממש עכשיו? כן, כן, נשמה, בואי נעבור, רגע, אני מחליפה בגדים ובא. אוקיי, ועכשיו היוש לקבינט הספיישל המרגש שלנו ליום, אני נבחרת היפות שלי. ירדן, ויזל, רומי גיורן, זיווי, והיפה מכולם, גל זהבי. שהוא דפק עם ג'קט, חברים, שימו לב. בוא נעשה מחיית כף לגל זהבי. רוצים לעשה את כל התוכנית עליי? כן. רגע, רגע, אז אני אסביר לצופים שלנו שאנחנו עושים היום בקבינט הלרלרנים שלנו ספיישל שכולו מוקדש לנבחרי השנה של ישראל בידור, שצולם כמובן לפני חשיפת התוצאות, ככה שמי שכאן עכשיו לידי עוד לא יודע מי הזוכים. ולכן אנחנו הולכים לעשות פה הימורים. רגע, אנחנו הולכים להמר על כל הזוכים בכל הקטגוריות? ממש ככה, ירדן. וואו, ובמה זוכה מי שזוכה? אז האמת שאת מתקילה אותי, אבל יאללה, את יודעת
מה, אני זורם איתך, מי שזוכה מקבל סטורי של כבוד באינסטגרם של ישראל בידור. אתה מתייג בגדול? סבבה, מבטיע. ג'ורדי, את תהיה ללוח תוצאות, תרשמי את התוצאות. בעיק, נותנת לעצמי נקודה על זה שאני רושמת. טוב, בואו נתחיל מהקטגוריה הראשונה שלנו להיום, זמרת השנה. עם 11 מעמדויות לא פחות, אתם מוכנים? יאללה. על מי אתם שמים את הכסף? לא, שלה. לא, עדן בן זקן. למה עדן בן זקן? אני אגיד לכם למה. למה? כי תמיד אתה הולך וחוזר. קודם כל, תקשיבו, יש פה מקום מכובד מאוד. רגע, לאן עזר, חברים? למה עזר? קודם כל, כי עולם המסיקה. לא, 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 והיא גם הייתה רגע, היא הייתה גם בפסטיגל, היא עשתה מלא דברים. בפעם הראשונה שלה בפסטיגל. חיים שלי בוקר על טופ מצדים, חמש סינגלים שפוצצו אותנו השנה ברדיו. מה עונה עכשיו? איזה עונה עכשיו? חברים, זה תנועה קהילה. עכשיו חורף. ואיזה קור בחוץ, זה לא בסדר. רגע, לא הפגלון, אחי. דוד, אני רוצה לסיים את זה ב... זה רק אני הפאוט והאחות של ישראל. וואו! אני כמו שבר, נועה, קירל, עם בחר, הקבינט בחר. אתה רגע אמרת לי בן זקן, אל תגנבי לי את התשובה בעבודה. נועה, קירל. אז רגע, הנה חברים, המעטפה בידי. וואו, איזה הפקה. זמרת השנה. אני מתרגשת. או עדן בן זקן או נועה. בוא נראה מי. נועה קירל. טופים. נועה קירל! נקודה לינה, נקודה לינה שלי, בבקשה. נקודה להומי. תודה רבה. כל הכבוד. טוב, יאללה. והמעמודים בקטגוריית זמר השנה, שימו לב, אייל גולן, איתי לוי, אסף גורן מרגי, ישי ריבו, עדי תאירי, עדן חסון, עדן מאירי, עומר אדם, קובי מרימי, רועי סנדלר ורגב עוד, מה אתם אומרים? לכולם היו לעיתים חזקים השנה, אבל מי היה הכי חזק בשנת 2019? אני רוצה להביע את דעתי, אני חושב שמרגי עשה פה עבודה מטורפת השנה, באמת, אחת השנים שלו. אוקיי, אני חושבת שיש מלא אנשים שכתובים ברשימה והם בכלל לא צריכים להיות ברשימה. אני רק רוצה לציין, וואו, למי את מתכוונת? גם בעיניי. למי את מתכוונת? אני רגע חייב להגיד משהו, עדיאל תאירי חימם את ג'ניפר לופז. סבבה. וירדן ואני מאמינות באיתי לוי all the way. בפסטיגל. למה את מדברת בשם ירדן? לא הבנתי. קודם כל, אני חושבת שרומי קצת מאוהבת, אז אני חושבת שהתשובה שלה, גם אם היא תהיה צודקת, היא פסולה. גל, על מי את מאמרת? אני אמרתי מרגי, אהבת חיי נקודה קום, שיעקב אחרי. על מי את מאמרת? עדן מאירי. ירדן, למי את מאמרת? אני חושבת או איתי לוי או מרגי. לדעתי או איתי לוי או עדן חסון. וגם זמר השנה. חברים, זמר השנה, זמר השנה, זמר השנה. הוא! מרגי! אני גם צדקתי. קדימה, תרשמי תוצאות, ירדן. אם את הסוג הזה חתונה, תתעלב שלי. רגע, חברים, בואו נמשיך. מה לגבי יוטיובר השנה? יש הפתעות בתחום לדעתכם? תנו לי את ההימורים שלכם בזמן שהשמות פה, כי זה מלא שמות, ירוצו על המסך, שימו לב. מי אתם חושבים שהוא היוטיובר הכי טוב השנה? אני אתן לזקנות לדבר קודם כל, סבבה? סבבה, אז הזקנה שבי אומרת קווין רובין. למה קווין רובין? קווין רובין כבר... אני מאוד אוהבת אותו, את התוכן שלו, וגם מעבר לזה, הוא גם בפסטיגל, חברים. כן, אבל אנחנו מדברים על יוטיוב, לא על הפסטיגל. סבבה, אני חושב שהוא קידם את עצמו, אחי. אני, יצא לי לצפות. איזה סרטון אהב ביוטיוב שלו? יש לו את המתיחות שלו, שנייה, לא. א' כל, אני צילמתי עם קווין משהו. זה לא התפרסם? רגע, יש לנו סקופ, רומי גיאור נחתכה בעריכה של קווין רובין. והיא עדיין מצביעה לו. מה עם עידן תלם, אינדגיים? אינדגיים השנה שבר את היוטיוב, בן קיסר. מה דעתכם על היוטיוברים האלה? אינדגיים מתארח אתם באולפן. אני רוצה לעשות כבוד לכולם, כולם עשו עבודה נהדרת השנה, אבל אין ספק שזאת השנה של קווין. ואני מפרגן לו מכל הלב, והוא עשה עבודה אימאלה של אבא לשם סבתא. טוב, חברים, אז בואו נסכם. גל, על מי אתה מאמר? קווין, כפרה שלי. אן, על מי את מאמרת? נראה לי שגם קווין. די, כי אני רוצה נקודה. קווין ינצח, אבל אני רוצה... על מי את מאמרת? מה זה יפה? רומי, ירדן. טוב, יוטיובר השנה, הוא! קווין. הגולשים בחרו והחליטו... קווין רובי! אוקיי, ובספירת ביניים כרגע מובילים רומי במקום הראשון עם גל זהבי וירדן ויזל, אן עד במקום האחרון כרגע. זה דומה לו לפרס שווה. ועכשיו בואו לעבור לקטגוריה מעניינת, מעניינת יותר, יוטיוברית השנה. אז דברו אליי, מי עשתה לכם את השנה ברשת ב-2019? אני מנוע מלהגיב, בת זוג שתחיה, בעזרת השם. האמת, אני חייבת להגיד שצפיתי ביוטיוב של עמנואל והיא עושה דברים...
פי. ומה את חושבת על היוטיוב של דניאלה קריטפיה? מעולה, אהבתי גם את הבלוג של דניאלה עם הבטת קורנפלקסים. ומה עם שירלי לוי ויש לי וקסמן בקשי? זה בעייתי, כי באמת כולן, אני חושבת שאפילו הנשים שיוצרות תוכן ביוטיוב, הן תכלס יותר טובות. אז בוא נחליט שזו תהיה אישה. אז אני חושבת שזו תהיה אישה. אנחנו מדברים על יוטיוברית השנה. כמובן שזו תהיה אישה. זה לא מחוברת לכדור. בואו נחליט מי היוטיוברית שלכם. מי לדעתכם זכתה, רומי? אמנואל לוי. למה תוכן ישן? לא, כי יש לה את התוכן הכי חד. לא, כי אני הבאתי לך 50 שקל לפני השידור, ועכשיו זה בא לידי פשוט. אני רוצה עליה, בבקשה, תקפיץ לי את הסכום. טוב, חברים, בואו נסכם. המעטפה, מי שיפתח אותה... שם שבגלל שהפסדתי. רגע, מי שיפתח את המעטפה זה יהיה גל, ועכשיו אנחנו מאמרים, אן, במי את בוחרת? בשירלי לוי. ירדן, במי את בוחרת? אני בוחרת בדניאלה. ובמי את בוחרת, רומי? אמנואל לוי, גל. יאללה, גל. תפתח את זה. לנצח. אשלי וקסמן בקשי, כבוד! אף אחד לא ייחש, כל הכבוד לאשלי. אף אחד לא מקבל נקודה, חברים, כולכם. באתם לסבב הזה גרועים ביותר. בואו נמשיך, חברים. אוקיי, ועכשיו לאחת הקטגוריות המסקרנות של התחרות, קומיקאית השנה. תקשיבו, זאת בהחלט הייתה שנה של נשים בתחום, ועכשיו אתם פשוט חייבים להחליט ולהכריע אחת ולתמיד. אז אתם מוכנים? כן. אוקיי, תום יער וטל לוי, מור חן, לישי סלמן והאקסיות, ליאל אלי ושירלי לוי. זה קטגוריה שהיא מצחיקה. טוב, תקשיבו, קודם כל, האקסיות שתיהן מעולות כל אחת בדרכה. מדהימות. ואם היית צריכה להחליט או אמא או אבא, במי היא בוחרת, ליאל או שירלי? אני מעדיפה להיות יתומה, ולא לענות על התשובה הזו, דוד. טוב, אני בוחרת בליאל אלי. האמת, אני חייבת... למה לי אלי ולא שירלי לוי? כי הייתה איתי בבודפסט והיה לי מה זה כיף איתה, אני יכולה... אני כל כך אוהבת שהפאנל אובייקטיבי. הפאנל ממש אובייקטיבי. מאוד מקצועי. אני רוצה שנייה להתייחס לזה ברצינות. זאת האמת, היא באמת מצחיקה. אני רוצה רגע להתייחס לזה ברצינות. תראו, יש את תום יער, שללא ספק היא אחת הנשים הכי מצחיקות וחדות, ואין ספק שהיא קומיקאית נהדרת, גם הייתה לה את הסדרה שלה, כמו תום, להיות כמו תום, משהו כזה. פיפי קורת בתחתונים. בגלל שישראל בידור מאוד מקשר אותי לרשת, אני רוצה להגיד שהבחירה שלי תהיה חייבת להיות בין שירלי לוי לליאל אלי. בכל זאת. והיא? ליאל אלי. למה ליאל אלי? ליאל אלי, התוכן שלה פשוט מרגיש לי יותר, טיפ-טיפה יותר בוגר, טיפה יותר קולע לטעם שלי. ירדן, מה את חושבת? אני באמת קשה לי לבחור. מי לדעתך לקחה את התואר קומיקאית השנה? אז אני חושבת ששירלי לוי לקחה. זה מה שאני חושבת שהצופים הצביעו. גל, מה אתה חושב? וואי, מנוע, עם שתי חברות טובות שלי זה בעיה. לא משנה, אבל תכלס, גל, אני חושבת, גם שתי חברות שלי, אבל אני חושבת שתכלס, ליאל פחות משקיעה נלך ביוטיוב שלה מאשר שירלי. תקשיבי, רגע. טוב, רגע, חברים, אני רוצה בבקשה, רגע. אני רוצה שנייה לעשות סטופ. ולהעניק את המעטפה המושלמת של קומיקאית השנה לאן שתפתח. וואו, כן. אפשר להגיד משהו אבל? האקסיות הן נורא מצחיקות, אבל חברים, אני חושבת ששירלי פשוט פונה לקהל צעיר יותר, וליאל פונה לקהל בוגר יותר. נכון, קדימה, בואי נפ... ולכן... אני לא אמרתי, טוב, בואי נפתח. גבירותיי ורבותיי, שקט. אני אמרת, קומיקאית השנה, ליאל אלי, שירלי לוי. שירלי! אז יש לי נקודה. אומייגאד, אני כל כך עולה לסטורי של ישראל בידור, ממש היום. בואו נעבור לקטגוריה אולי הכי חשובה בנבחרי השנה שלנו, פריצת השנה. וחברים, שימו לב למועמדים, זה הזמן לזרוק הימורים. אני רוצה להגיד משהו, לואי אלי עשה פה עלייה מטורפת השנה, והיה פה כוכב הבא, משהו כזה, נכון? אני צודק. עשה פה עבודה, אימאלה של האימאלה, מגיע לו פריצת השנה, וזה ההימור שלי. וואו, גל, ככה אתה נחרץ? In your face. יש פה מלא פריצות השנה. מה את חושבת על עומר נודלמן למשל? עומר נודלמן, הייתי בוחרת בה, אני חושבת שהיא עשתה עבודה מהממת מאז שהיא יצאה מהמרוץ למיליון, היא רק כאילו במגמת עלייה. אור שפיץ מהממת, ולו היה לי, וכולם מהממים, אבל פריצה... גם רועי סנדלר. פריצת השנה, כאילו, שורה תחתונה, זה בן אדם שפרץ, ש-2019 הייתה השנה שלו, ואין... באמת, צל של ספק שזה אורל צברי. למה אורל צברי עשה ב-2019 טוויסט מטורף בחיים שלו מאיש שעובד בשירות כלשהו לא רלוונטי, פתאום לבן אדם שמשתתף בפסטיגל, שירות ביטחון, הוא היום בפסטיגל, והוא עובד, והוא פרץ, והוא עושה סוף סוף את מה שהוא באמת אוהב, ופריצת השנה שייכת לאורל צברי. אין לזה, אני שמה לעצמי עכשיו נקודה, כי אני צודקת. ירדן, בואי. אני מאמרת לו היה לי. אני חושבת שהוא זמר ביד רמה, אני חושבת שיש לו קול מהמם, שזאת הייתה השנה שלו, הוא פרץ, הוא כובש, הוא עורך, והוא ממכר. אוקיי, חברים, אני רוצה בבקשה להעביר את המעטפה הזאת לעצמי. אז אני פותח את התשובה. רגע, אבל לפני שאתה... פריצת השנה, לא להפריע. לא, אבל במי בחרתי? חכה, אני בחרתי באורל, היא שכנעה אותי.
כן? כן. אז כנראה שזה עזר לאורל, כי אורל... יואו, איזה כיף! חברים, בואו נעבור לקטגוריה הבאה שלנו, דוגמנית השנה, שימו לב, יש מלא מועמדות, 17 ליתר דיוק. איזו דוגמנית לקחה ביניכם את השנה הזאת בהליכה? חייבת להגיד לכם סורי חברים, אבל אני חושבת שכל השמות המפוצצים הגדולים מאוד מאוד מאוד, עדן פינס, שידועה בכל העולם, בינלאומית, סבבה. אני, יש דוגמנית שקוראים לה ניקולה וורד, ואני חושבת שהיא דוגמנית השנה, יש לה וונצ'ים. את מבינה ששנה קודם, עדן פינס לדעתי עשה את האידגר, ותראי איפה היא היום. לא, דוגמנית השנה שלי, אז תדעו שהתשובה שלי זה עדן. גם שלי. חד משמעית. התשובה שלי זאת אימא שלי. כאילו קשה לו לבחור בעדן. אימא שלי דוגמנית, מה, אני מפרגן לה. גל, מי אתה חושב שמגיע לה יותר מלעדן פינס? אני אגלה פה סוד, אני מכור קשות ליופי של יעל שלביה, וזהו, אמרתי את זה. עמנואל, לטעות ככה כשאתה... אני מאמרת על עדן פינס, וזה בגלל כל העשייה שלה, וזה שניקולה מהממת היא מהממת, אבל פה מדובר בדוגמנית השנה. גל זהבי. זה משהו ש... אז זה עדן פינס. חברים, אני רוצה בבקשה להעביר את המעטפה דוגמנית השנה לדוגמנית השנה. רומי גיאור, הדוגמנית של ישראל בידור. קדימה, לכי על זה. Thank you so much, oh my god, you guys. אני אציץ. מה? איזה הפתעה, דוגמנית השנה היא רומי פרנקל! חברים, הטקס שלנו בהחלט מרגש ומפתיע. קטגוריה האחרונה שלנו להיום, שחקן השנה. גל זהבי. קטגוריה ותיקה, מכובדת, והנה המועמדים, חברים. אני רוצה להגיד... קשה. שאני נותן את כל הקולות שהיו לי בחיים האלה לעומר חזן. איך ידעתי שתקיד את זה? לנשמה הענקית הזאת, שחקן מעולה. רגע, אני חייב להבין, יש פה בעצם קונצנזוס על עומר חזן? אני לא אכפת לבחור בעומר חזן, כי הוא חתיך בצורה לא רגילה. רגע, אני רק אציין שעומר דרור גם עשה את הקליפ של עדן בן זקן. גם עשה סדרה באות. מה קשור בקליפ של עדן בן זקן? מדובר פה בשחקן השנה. ולשחקן השנה מגיע לעומר חזן. עומר חזן עבד טורבו. אז זוכה הוא, עומר חזן. תוסיפי, מותק. בקיצור, ירדן, בואי סכם. ג'ורדליש, מין הצמח, בואי תסכמי לנו. אוקיי, אז אני מסכמת שכולכם הייתם טובים, השתתפתם, שמרתם על טהרת המשחק, אבל אין מה לעשות. רגע, תורידי אחד, את הוספת אחד פרש. המנצחת היא ירדן. אין בעיה, גם אם אני מוסיפה, גם אם אני מורידה לי אחד, אני עדיין ניצחתי את כולכם. כפיים לירדן. דוד, אני אשלח למערכת את התמונה שאני רוצה שתעלה לסטורי. אין בעיה, ואני אעלה את זה בעשירי לחודש, בסדר? תשלחי התמונה איתי. ממש איחוד של כולכם, בינתיים אתם אל תשכחו להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון, קבינט, תגידו בעיוש. שנה טובה!